ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כהנה עלינו, מעשה ידינו כהנה, מסכת תמיד, שיעור מספר 3. בכוונה אנחנו לא מחלקים לדפים, בגלל שהחלוקה לדפים היא קצת שונה. תנן התם, הגמרא מביאה משנה, מקום אחר, המשנה הזאת מופיעה במסכת מידות, שם מדברים על השמירה בבית המקדש. משנה מרתקת, איש הר הבית היה מחזר על כל משמר ומשמר, והאבוקות דולקות לפניו. אבוקות זה כמובן לפידים, הוא היה עובר, מחזר זה עובר כמובן, עובר בין כל השומרים, וכל משמר שאינו עומד ואומר לו, איש הר הבית שלום עליך, כי זה היה הנועל, הרי שמים לב שהוא מגיע, יש אבוקות של אש, אם הוא לא עומד להגיד שלום עליך, זה לא חוששים שום דבר, טלפון, אלא מה? ניכר שהוא ישן, צריך הרי לעמוד, אם לא עמד כנראה הוא ישן, אם הוא ישן חובתו במקלו, הוא יקבל עונש על זה, על זה שהוא נרדם. מצד אחד התירו לשבת, ולכן שמרו במקום שאפשר לשבת, מצד שני צריך להיות מספיק ערני לוודא שהוא לא נרדם. רשות הייתה לו לשרוף את כסותו, הוא יכל אפילו לשרוף לו את הבגד, והם אומרים, מה כל בעזרה? שהיו, אפילו המשנה מביאה לנו איזשהו תיאור של דבר שקרה פעם, כשהיו שורפים את הבגד של הבן לוי הזה, מה כל בעזרה? כל בן לוי לוקה, ובגדיו נשרפין שישן לו על משמר. כך מביאה המשנה בצורה פשוטה, רבי אליעזר בן יעקב הוא תנא שחי ממש בתקופת המעבר בין בית שני לתקופה שאחר.
אחר כך, והוא מעיד לנו, רבי אליעזר בן יעקב אומר, פעם אחת מצאו את אחי אמי ישן, ושרפו את כסותו. נרדם, שרפו לו את הבגד, כמובן שלא הרגו אותו, נפצע. אמר רבי חייא בר אבא, כמעט רבי יוחנן בהא מתניתא, כשרבי יוחנן למד את הברייתא הזאת, את המשנה הזאת, אמר אחי, אשריהם לראשונים, שאפילו אונס על אונס שאינה עושים דין, שלא על אונס שאינה על אחת כמה וכמה. הראשונים הם היו אפילו נותנים עונשים על משהו שאדם היה עושה כשהוא אנוס, ומה? ובוודאי שמישהו עשה חטא שהוא לא אנוס, היו מענישים אותו. רבי יוחנן רוצה לומר שהיום איפה אנחנו נמצאים, שאנשים עלולים גם לעשות חטא, וגם על זה הם לא מענישים את עצמם, ואין ענישה מסודרת של בתי הדין. בתקופת רבי יוחנן כבר אין סנהדרין באופן מסודר. רבי יוחנן הוא חי בתחילת תקופת האמוראים, זה כמה דורות אחרי חורבן בית המקדש כבר. תניא רבי, אולי היה, לא חושב שהיה סנהדרין מסודר בתקופה ההיא. בכל אופן הגמרא הביאה עוד ברייתא. הברייתא הזאת קשורה לזה שהיו בעצם זה שמענישים מישהו שחוטא, אז זה סוג של תוכחה. תניא רבי אומר, זה רבי יהודה הנשיא, אומר איזוהי דרך ישרה שיעבור לו האדם, יאהב את התוכחות. ראוי לו לאדם לאהוב את התוכחות. אדם צריך לאחוז במידת הענווה, שהוא יאהב את זה שאנשים עוזרים לו תוכחות, שנזכה. למה שכל הזמן שתוכחות בעולם, נחת רוח באה לעולם, טובה וברכה באים לעולם, ורעה מסתלקת מן העולם. שלושה דברים קורים. נחת רוח באה לעולם, שאנשים מוכנים להודות בטעותם, טובה וברכה באים לעולם, שאז ממילא גם יש עין טובה, שאנשים יודעים שבן אדם נשאתה לתוכחה, הוא לא בא להשפיל אותו, התוכחה היא באה להנכיח דבר שהוא היה נסתר, שהאדם הוא משוחד, לחשוב שדרכו היא הכי אמיתית, אז הוא משוחד, והתוכחה באה לשון נוכח להנכיח את הטעות, ורעה מסתלקת מן העולם, נוכל להיות יותר טובים, שנאמר, ולמוכיחים מן העם, עליהם תבוא ברכת טוב. ויש אומרים, זה דעה אחרת, מה הדרך ישרה שיעבור לאדם? יחזיק באמונה יתרה, שנאמר, עיניי בנאמני ארץ, לשבת עמדי. שאדם יאמין המון המון בקדוש ברוך הוא, באמונה גדולה וחזקה, וממילא זה הדרך הישרה שיבחר לו. גם בזה יש עניין של ענווה. אדם ידע שהכל מהקדוש ברוך הוא. אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, עוד קצת על עניין של תוכחות, זה כבר דברים של אמוראים. כל המוכיח את חברו לשם שמיים, זוכה לחלקו של הקדוש ברוך הוא. עד כדי כך, אם הוא מוכיח לשם שמיים, לפעמים אנחנו מוכיחים, כי זה מרים את עצמנו, אני מרגיש טוב, כי הנה, אני יותר טוב ממנו, הוא לא יודע, אני לא אוכיח מישהו במשהו שאני חוטא בו, אני יכול להוכיח מישהו בדבר שאני לא חוטא בו, אז אני מרגיש יותר טוב, ולכן זה לא לשם שמיים, הוא מוכיח להנאתו. אם אדם זוכה להוכיח את חברו לשם שמיים, הוא זוכה לחלקו של הקדוש, שנאמר, מוכיח אדם אחריי. ומפסקים את זה אחרת. פשוטו זה מוכיח אדם אחריי, שמלמד את האדם ללכת אחרי השם. אבל לומדים מזה, קוראים את זה קצת, הרי מוכיח אדם, מי שמוכיח את האדם, אז הוא אחראי, הוא ממש ביחד עם הקדוש ברוך הוא. ולא יודע לה שמולכים עליו חוט של חסד, שנאמר, זה המשך של הפסוק, מוכיח אדם אחראי, חן נמצא ממחליק לשון. הוא זוכה לחוט של חסד, חן, של אנשים גם, דבריו נשמעים. נמשיך. אנחנו דיברנו על אותו בית הכיסא, מצאו נעול, יודע שיש שם אדם. מצאו פתוח, הוא יודע שאין שם אדם. במשנה ממשיכים ככה. מישהו רוצה לתרום את המזבח, אז אמרנו שהוא צריך ללכת לטבול, לפני שמגיע הממונה. הממונה זה אותו כהן, שאחראי לעשות ההגרלות בבוקר. הגופה קשה, המשנה עצמה קשה, בתוכה יש סתירה.
אמרת מישהו רוצה לתרום את המזבח משכיל וטובל עד שלב הממונה, אז מה משמע? על מלא בפייסטה ימין. מי שרוצה לתרום את המזבח צריך ללכת לטבול לפני שהממונה יבוא, ואז מה? ברגע שהממונה יבוא, אז הוא כבר אולי יוכל לתפוס את הקרבה, או שאולי יוכל לעשות תחרות, כי בשביל הוא טובל. ועד הרתני יבוא ויפייס, על מלא בפייסטה ימילתא. מצד שני, במשך של המשנה אתה אומר, שאחר כך הוא יבוא ויהיה בהגרלה, אז אני לא מבין. הגמרא שואלת, לכאורה, קודם כל שיבוא, יהיה בהגרלה, ואם הוא יזכה אז הוא ילך ללבוד במקווה. אמר רבי לא קשיא, כאן קודם תקנה, כאן לאחר תקנה. תירוץ ראשון, אביי אומר, זה באמת זה סתירה. באמת זה סתירה, כמו שאמרת, וזה הבדלים, קודם תקנה ולאחר תקנה. מה הייתה התקנה? דתנא, משנה במסכת יומא. בראשונה, כל מי שרוצה לתרום את המזבח, תורם. תרומת הדשן, כל מי שרוצה לעשות את המצווה, תורם. בזמן שהם מרובים, יש הרבה כהנים, אז מה הפתרון? תחרות. רצין ועולין בכבש. הכבש זה הרמפה שמובילה לכיוון המזבח. כל הקודם את חברו בתוך 400, זכה. אז עכשיו יש שם מין סרט שמודד. והראשון שנכנס בתוך 400 של הכבש, של המזבח עצמו, למעלה, אז הוא זכה לתרום את המזבח. מה קורה אם הם מגיעו ביחד? היו שניים שווים, הממונה אומר להם הצביעו. אם הם מגיעים ביחד, אז הם עושים זוג אופרת. לא בדיוק זוג אופרת, אבל תוציאו אצבעות. ומה הם מוציאים? 1 או 2, ואין מוציאים המגודל במקדש. אז הם מוציאים אצבעות, כל אחד שם או אצבע 1 או 2. ואז הממונה סופר איזשהו מספר אקראי, או מספר קבוע, ואצל מי שזה נופל, אז זה שלו. כמו אנדנדינו. אין מוצאים אגודל במקדש, כי את האגודל אפשר ככה לשלוף, ולהגיד כן הוצאתי, לא הוצאתי, או להוציא רגע לפני שהוא מגיע אליו, כי הוא רואה שזה יעזור לו בחשבון. לכן לא מוצאים האגודל. כמו שהחבר'ה אומרים, שהאגודל זה לא חוקי בזוג אופרת. מעשה, שניים היו שווים רצים, ועולין בכבש, ודחף אחד מהם את חברו, ונשברה רגלו. המשנה מסכת יומא מביאה את הסיפור המתון יותר, שתוך כדי שהם רצו בכבש, אחד דחף את חברו ונשבר רגלו. וכשראו בית דין שהיו באים לידי סכנה, התקינו שלא יתרמו את המזבח, אלא בפייס. וזהו. הגמרא מביאה סיפור הרבה יותר חמור. הגמרא במסכת יומא מביאה סיפור ששניהם שרצו, ואחד נטל סכין ודחף לתוך הלב של חברו, וממש הרג אותו שם כדי לתרום את המזבח. שם באמת ראו שלפעמים עבודת השם, אפילו עבודת הקורבנות, יכולה להיות ברמה שהיא חוסר איזון. שם היה, בבית שני היה שם הקפדה גדולה על עניינים של טומאה וטהרה. לפעמים עניינים של טומאה וטהרה גורמים כל כך להתעסק בפריטי הלכה ושוכחים את התמונה הכללית. טוב, הלאה, אז זה התירוץ הראשון. אביי אמר שזה פשוט הבדל של לפני התקנה ולאחר התקנה. שלפני התקנה באמת מי שרוצה לטבול טובל, מי שרוצה לתרום אז טובל ויאללה, ומי שראשון מגיע. ולאחר התקנה אין בעיה, תחכה, קודם יהיה הגרלה, אתה יכול לישון, יגיע הממונה, אין בעיה, יאללה, קום, תעשה הגרלה, יצאת מעולה, עכשיו אתה הולך לטבול. רבא אמר, אידי לאחר התקנה. רבא אמר, לא, גם התקנה של ללכת לטבול לפני שהוא מגיע, וגם זה שיש פייסה לפני אחר התקנה. והכי קטן, מישהו רוצה לבוא ולפייס, אתה רוצה לבוא להיות בהגרלה, משכיל וטובל עד שלא יבוא הממונה. אתה רוצה להיות בהגרלה? אין בעיה. תגיע מוכן. כדי שמיד אחר כך תוכל לרוץ ולעשות את לא דווקא לרוץ, אבל ישר לגשת לעבודה, ובלי המתנה מיותרת. מתניתין. נטל את המפתח ופתח את הפשפש. אנחנו ממשיכים בסדר עבודת בית המקדש, עבודת התמין. נטל את המפתח, אז הוא נטל את המפתח מהמקום שהיה שם אצל הזקנים שנמצאים בבית המוקד,
הוא פתח את הפשפש, יש שם שער קטן, הוא יוצא מבית המוקד, ויש שער קטן, פשפש, שפונה לתוך האזהרה, והוא נכנס לפה. אמרנו שהמפתחות נמצאים כאן, מתחת לזקני בית אב, שם יש שם מקום עם המפתח. והוא פותח את הפשפש, נכנס לאזהרה. ונכנס מבית המוקד לאזהרה. ונכנסו הכהנים אחריו, ושתי אבוקות של אור בידם. למה הם צריכים אבוקות של אור? בגלל שזה לילה. אז זה הפנסים, זה לפידים של אש. אנחנו מתחילים את הכל ממש בלילה, לפני הבוקר, לפני זריחה, ממש בתחילת עלות השחר, חשוך עדיין. נחלקו לשתי חיתות. אלו מהלכים באכסדרה דרך מזרח, ואלו מהלכים באכסדרה דרך מערב. נראה בפנים, הם נכנסים פה לתוך האזהרה, מתחלקים לשתיים, שתי קבוצות. קבוצה אחת פונה ימינה, כאן לאזור שהוא בנוי כמו אכסדרה, והם מקיפים את בית המקדש מימין, מאגפים מימין. זה לכיוון מערב. וקבוצה אחת הולכת לכיוון מזרח, לפה, לאזור הזה. תכף נראה בהמשך המשנה. אלו מהלכים באכסדרה דרך מזרח, ואלו מהלכים באכסדרה דרך מערב. היו בודקים והולכים עד שמגיעים למקום עושה חביתים. אלה שהלכו מימין, עושים את כל ההקפה, ובודקים שלא קרה שום דבר במקדש. לא נכנס לשם שום דבר טומאה, אף אחד לא נכניס לשם דברי עבודה זרה. בכל אופן הם עושים את כל ההקפה, מגיעים עד לפה. כאן זה לשכת עושה חביתין. באזור, זה לפי דעתי, בוא נראה. לשכת עושה חביתין, כ"א. פה. נוכל לראות את זה גם בתמונה הגדולה.
כאן. פה זה לשכת עושה חביתין, פה זה בית המוקד, נכנסים, קבוצה אחת הולכת מקיפה את בית המקדש מימין, ומגיעה לפה, קבוצה שנייה מקיפה משמאל, אז מימין זה הקבוצה שהולכת מערב, משמאל זה הקבוצה שהולכת מזרח. אתם שמים לב שמי שהולך מזרח יש לו הרבה פחות דרך ללכת, אבל בכל אופן הם עוברים על הכל, והם יודעים שהכל פה נקי, ששלום, הכל שלום. אני חוזר הגיעו אלו אלה, ואלו אמרו שלום, הכל שלום. העמידו עושה חביתים לעשות חביתים. אחד מהכהנים שהגיע איתם בקבוצה, הוא מתחיל לעשות חביתים, לא חביתות, אלא חביתים זה מנחת מחבת. זה מין סוג של קוסקוס כזה. מי שזכה לתרום את המזבח, הוא יתרום. והם אומרים, הווי זהיר שלא תיגע בכלי, עד שתקדש ידיך ורגליך מן הכיור. והרי המחתה נתונה במקצוע בין הכבש למזבח במערבו של כבש. אז היה אדם שזכה לתרום את המזבח, נכון? אז הוא הולך לתרום את המזבח. נחזור רגע לתמונה. הם נמצאים פה, כאן נמצא המזבח. נראה בתוך זה. אז הקבוצה שהולכת מזרחה, בתוכה גם יש, אפילו זה לא משנה איזה קבוצה. אחרי שהם סרקו את כל המזבח, את כל הרחבת העזרה, נפגשים פה ושולחים את האדם שהולך לתרום את המזבח. עכשיו יש בעיה, הוא לא יכול לעלות לכבש לפני שהוא לוקח את המחתה שנתונה בין הכבש לכיור. ואסור לו לקחת את המחתה לפני שהוא נוטל ידיים בכיור. אז הוא צריך ללכת או מימין או משמאל. קודם כל ליטול את ידיו ורגליו בכיור, אחר כך לקחת את המחתה, אחר כך לעלות דרך הכבש לעזרה ולנקות ולתרום את המזבח. בואו נחזור למשנה שלנו, זה המשנה עדיין. אז מה זה מה שהם אמרו לו? המחתה זה מין יעי כזה גדול, נתונה במקצוע בין הכבש למזבח במערבו של כבש, כמו שראינו בתמונה. אין אדם נכנס עמו, ולא נר בידו. אז בואו נזכור, אנחנו אמרנו זה לילה, זה חושך. הולכים עם לפידים, הוא צריך ללכת מכאן, ליטול ידיים פה, ולעלות דרך הכבש. זה בעיה, חשוך, לילה. אלא שבואו נזכור שנייה, שהוא נמצא מתחת למזבח. ובואו נראה את המשנה. לא היו רואים אותו. אלא מה? ולא נר בידו, אלא מהלך לאור המערכה. היה אש על המזבח, האש הזאת העירה לכל הסביבה פה. האור שלה הקרין לכיוון בית המקדש, לכיוון ההיכל, וההיכל הקרין לפה תאורה, והיה פה מספיק אור כדי שיוכל ללכת פה, לא להתקל בטבעות שתקועות פה על הרצפה, ולא להתקל בשום דבר אחר. לא היו רואים אותו, ולא היו שומעים את קולו, שהרי הוא הולך יחף, אז אין כל כך רעש בצעדים שלו. עד שהיו שומעים כל העץ שעשה בן קטין מוכני לכיור. בן קטין, הוא היה אדם צדיק, והוא עשה מוכני, איזה מין גלגל, שמעלה ומוריד את הכיור מתוך המעיין שנצא מתחת, ממלא אותו. וזה היה עשוי מעץ, והיה שם חריקה מאוד גדולה, ושמעו את זה. אז הם שומעים את הרעש שהוא הולך איתו לידיים, והם אומרים הגיע העת, עכשיו זה הזמן. ומה אחרי שאמרו הגיע העת? קידש ידיו ורגליו מן הכיור, כי עכשיו הכיור, המים שבתוכו כבר יצאו מתוך המעיין, עכשיו המים שם קשרים לטבילת ידיים ורגליים, נטילת ידיים, קידוש ידיים ורגליים. נטל מחתת הכסף, אחרי שהוא קידש ידיו ורגליו, הוא לוקח מחתת הכסף, ועלה לראש המזבח, כמו פה בציור, עם כיור, לוקח את המחתה ועולה לראש המזבח. פינה את הגחלים הילך, חוטא את המעוקלות הפנימיות, אז הוא לוקח, הוא מזיז את הגחלים לצדדים, ולוקח את המעוקלות הפנימיות, האלה שכבר נהרסו, זאת אומרת שפחמים כבר נסתיים לגמרי, ואותם שם על המחתה. ירד, הגיע לרצפה, הפך פניו לצפון, הולך במזרחו של כבש כ10 אמות. אז שימו לב, הוא לוקח עם המחתה, הוא לוקח מפה את הגחלים שכבר לא רלוונטיות, שנגמרו, יורד מהכבש והולך במזרחו. זה משמאל, הולך במזרחו של כבש. כ10 אמות.
האורך של הכבש זה 23 אמה, אז הולך כ10 אמות, וצבר את הגחלים על גבי הרצפה, רחוק מן הכבש 3 טפחים, מקום שנותנים מורת העוף, ודישון מזבח הפנימי ודישון המנורה. אז זה היה פה מקום שאספו פה כל מיני דברים. מורת העוף זה חלקים מהעוף, אולי נוצות שלה, או חלקים פנימיים, תלוי בדעות השונות, ואת הגחלים של המזבח הפנימי, גם את השאריות של המנורה, את כל הפתילות הרוסות, וגם מביאים לשם את הגחלים המעוקלות מהמזבח. גמרא שואלת, ומיהבו אכסדראות באזהרה? סליחה, אתה אומר לי שהם ילכו באזהרה? איפה יש פה אזהרה? באכסדרה? איפה יש פה אכסדרה? אז בואו נראה את התמונה.
איפה יש פה אכסדרה? האם יש פה באמת מקום שהוא כמו אכסדרה? אלא בואו תסתכלו, תראו את זה, אתם רואים שיש פה מין מבנה עלייה, יש מתחתיה מקום שאפשר להיות. אז גם כנראה פה היה כאן ממש כמו אכסדרה, לא בדיוק אכסדרה ממש, אלא קצת אכסדרה. בואו נראה את הגמרא. והתניא רבי אליעזר בן יעקב אומר, מניין שאין עושים אכסדרות בעזרת תלמוד, אמר לו, תיטע לך אשרה כל עץ, אצל מזבח השם אלוקיך. מה זה אכסדרה? זה מין פרגולה. אז לא, אסור לבנות בכלל פרגולות בבית המקדש. אחי כאמר, לא תיטע לך אשרה, לא תיטע לך כל עץ, אצל מזבח השם אלוקיך. ככה הוא למד. אמר רב סדרה, אמר רב חינו, אז אתה רואה שאסור לעשות פרגולה מעץ בבית המקדש, כי כך למד רבי אליעזר בן יעקב מהפסוק הזה, שאסור לטוע כל עץ, גם אם זה עץ יבש, אסור לטוע כל עץ, אסור לבנות מבנים מעץ. אמר רב חיסדא באכסדרות של בניין, אז יש שם אכסדרה מבניין, וכמו שראינו בתמונה, גם אם יש קומה שנייה שהיא טיפה שוחכת, אז זה כמו אכסדרה. במשנה ראינו היו בודקים והולכים, אז הם בדקו את הכל עד שהגיעו ללשכת חבטין. לממרא דחבטין אינם קדימי? מה? הכנת מנחת החבטין היא קדמה על העיסוק בתמיד של שחר? ועתני מניין שאין דבר קודם לתמיד של שחר, תלמוד לומר, וערך עליה העולה, ולמדו מפה חכמים, ומה כתוב? וערך עליה העולה, ואמר רבא העולה עולה ראשונה. אז למה אתה אומר לי שהוא הלך ללשכת חבטין לעשות חבטין? אמר רב יהודה, לאחם חמין לרוויחה, הוא צריך לחמם את המים, זה לוקח המון זמן, סיר כזה גדול, יכול לקחת גם 2-3 עד שהסיר ירתח, אז בינתיים הוא מתחיל להרתיח את המים, אבל עבודת התמיד מתחילה לפני כן. לחמם את המים זה לא בדיוק חלק ממש מהעבודה. הדרן הלך ב3 מקומות, מזל טוב, סיימנו פרק ראשון, פרק שני, יש בו גם קצת גמרא. ממשיכים את התיאור על בית המקדש, עבודת התמיד. ראו אחיו שירד, והם רצים ובאים, אז הוא ירד מהכבש של המזבח, מיהרו וקידשו ידיהם ורגליהם מן הכיור, נטלו את המגרפות ואת הצינורות ועלו לראש המזבח. אז אחרי שאותו כהן שזכה לתרום את המזבח, באים אחיו הכהנים, רואים שהוא סיים את תרומת המזבח, תרומת הדשן, אז הם ישר רצים, ומגיעים לפה, לוקחים גם כל מיני כלים שהיו פה ליד המחתה, והם עולים למזבח, ומורידים כל מיני שאריות של קורבנות שכבר נשרפו. עכשיו ככה, האיברים והבתרים שלא נתקלו מבערב, אם היה שם חלקים מקורבנות שלא נשרפו כמו שצריך, סולקים אותם על צידי המזבח, מזיזים אותם על הצד של המזבח, אם אין צדדים מחזיקים, סודרים אותם בסובב על הכבש. שמים אותם בצד, בגלל שעכשיו צריכים את המזבח פנוי לעבודת היום. אז לא שמים את זה בצד של המזבח, ואם אין מקום במזבח, אז מעבירים את זה לסובב. או המזבח פה בצד, או הסובב, יש פה חצי קומה מלמטה, מונמכת, שם זה סובב, ושם יש מקום שאפשר לשים שם את האיבר והבתרים. החלו מעלין באפר על גב התפוח. עכשיו הם מתחילים להתעסק באפר שיש בתפוח. התפוח זה האזור הזה, הוא תפוח, כי הוא תפוח מלא באבק ואפר של הקורבנות ושל העצים. תפוח היה באמצע המזבח, פעמים שהיו עליו כ300 קור, אז היה עליו נפח עצום, 300 קור של פחם. וברגלים לא היו מדשנים אותו מפני שהוא נועל למזבח. זה זכות שהמזבח ככה מלא בשאריות של קורבנות, מראה שהיה שם עבודת השם רצינית. ומימיו לא נתעצל הכהן מלהוציא את הדשן. זה לא שאדם מתעצל להוציא את הדשן, פשוט ברגלים היו משאירים את זה כדי שיראו כמה אנשים באו להקריב. החלו מעלין בגזרין לסדר את המערכה. עכשיו מתחילים להביא גזרין אלו גזרי עץ לסדר את המערכה. המערכה היא פה. כאן מסדרים את העצים, קרשים, כן, עצים, חתיכות של עצים, מסודרות, ומהם מביאים אחרי זה גחלים למזבח. שואלת המשנה, וכי כל העצים
ככה היא דרכה של המשנה פה להיות צורה ככה מסבירה, וכל העצים שקשרים למערכה, כל העצים קשרים למערכה, חוץ משל גפן ושל זית. המשנה שואלת מה, האם באמת כל העצים קשרים? תשובה כן, כולם קשרים. אבל באילו היו רגילים, מה היו רגילים להביא את העצים? הכל קשר חוץ מגפן וזית, והגמרא תדון למה גפן וזית לא. אבל באילו היו רגילים? במורביות של תאנה, של אגוז ושל עץ שמן. בסדר, אז הם מביאים באמת את הענפים הגדולים, הענפים הישרים של התאנה, או הענפים של אגוז, והענפים של עץ שמן. זה לא עץ זית, זה עץ אחר. סידר את המערכה גדולה מזרחה, וחזיתה מזרחה. הנה, זה התמונה הזאת, זה המערכה הגדולה, והיא פונה לכיוון מזרח. בסדר? זה כיוון מערב, וזה כיוון מזרח. הנה, כתבנו פה מערב. ממשיכים. וראשי גזרין הפנימיים היו נוגעים בתפוח. ורווח היה בין הגזרים שהיו מציתים את העליתה משם. אז חלקים מהעצים שם בפנים היו מספיק ארוכים כדי להגיע עד לרמה של האפר שיש על המזבח. טוב, ממשיכים. אז בררו משם עצי תאנה יפים, סידר את המערכה השנייה לקטורת כנגד מערבית דרומית, משוך מן הקרן כלפי צפון 400. עכשיו מביאים לשם עצים, חלק מהעצים שמים פה למערכה גדולה, מחפשים עצים יפים, ישרים ודקים ולא אוהבים מדי, עושים את המערכה הקטנה. מערכה גדולה היא משמשת את המזבח, את הקורבנות, אז זה יכול להיות גם מסיבי. המערכה הקטנה משמשת את הקטורת, שם אנחנו לא רוצים שישרף הקטורת, אלא שתוקטר הקטורת, לכן צריכים גחלים קטנים. והמיקום שלו משוך מן הפרן כלפי צפון, זאת אומרת מהפינה יש לו 400. בעומד 5 שאים גחלים, אז המילה בעומד זה כאילו בערך 5 שאים גחלים, ובשבת בעומד 8 שאים גחלים, שבת מגיעים ל8 שאים גחלים, למה? כי בשבת יש עוד עבודה שצריכים להשתמש בגחלים, ששם נותנים 2 בזיקי לבונה של לחם הפנים. בזיקי לבונה של לחם הפנים זה גם סוג של קטורת, הלבונה היא קטורת ששמים אותה על גחלים, כדי להקטיר אותה. האיברים והפטרים, הדברים שלא נתקלו בערב, זה אחרי שארגנו את כל העצים של המערכה הגדולה והמערכה הקטנה, מחזירים את החתיכות של האיברים שלא נתקלו בערב, מחזירים אותם למערכה והציתו 2 מערכות באש, ירדו ועליהם לשקת הגזית. שמים את 2 המערכות שדיברנו עליהן, גם המערכה הגדולה וגם המערכה הקטנה, מדליקים אותם באש. את החתיכות של האיברים הבדרים, מחזירים אותם למערכה, זה למערכה הגדולה, זה לכאן, אבל צריכים קודם כל לנקות את זה. אז מנקים, ואז מחזירים, אחרי שהם מסדרים את העצים, אז גם מביאים את החתיכות של הקורבנות שלא נסגפו כמו שצריך מאתמול, שמים אותם פה בפנים, שימשיכו להתקל. סיימו לסדר את המזבח לקראת עולת התמין, יורדים בכבש, הכהנים שעבדו פה וארגנו את הכל כל כך יפה, יורדים ומגיעים ללשכת הגזית, שזה גם נמצא באזור, כאן, זה נמצא פה לשכת הגזית, בסדר? כאן לשכת הגזית, בחלק הדרומי בחלק הצפוני, זה קרוב לבית המוקד. בכל אופן, מה קורה בלשכת הגזית? בואו נמשיך במשנה. בגמרא, זה יהיה במשנה הבאה. הגמרא מביאה לנו כמה הערות קטנות על המשנה הזאת. אמר רבא, גוזמה. באמת הגזימו, מה אתה אומר ל300 קור? זה גוזמה, מה כל כך הרבה אפר היה שם? ורבא אומר, תראו, גם יש משנה אחרת בהמשך, השקו את התמיד בחוס של זהב, אמר רבא גוזמה. את התמיד, את הכבש, לא נותנים לו לשתות בכוס של זהב, אלא מה חכמים הגזימו. אמר רבי עמי, דיברה תורה לשון הוואי, דיברו נביאים לשון הוואי, דיברו חכמים לשון הוואי, הכוונה היא לשון מוגזמת. גם התורה, גם הנביאים, גם הכתובים דיברו. דיברה תורה לשון הוואי, בואו נראה איפה התורה מדברת בשון מוגזמת, דכתיב ערים גדולות וצורות בשמיים, בשמיים סלקא דעתך, מה וכי הערים בארץ ישראל הגיעו עד השמיים, אלא גוזמה.
אלא שמשה רבנו אמר לעם ישראל שנכנסים לארץ זרים גדולות תורות השמיים, הכוונה שהם ענקים, אבל זה לא באמת מגיע לשמיים. דיברו חכמים לשון הוויה דאמרן, תפוח. הסיפור אצלנו, שני עניינים. דבר ראשון לגבי התפוח, שהיה 300 קור, זה באמת הגזמה, זה כמות בלתי נתפסת, ודאי שזה לא היה ככה, אלא אמרו הגזמה. וגם לגבי והשקו את התמיד בכוס של זהב. וכן, שלדעת האמורה הזה, באמת לא ישקו בכוס של זהב, ומה שכתוב במשנה זה גוזמה. דיברו נביאים לשון הווי, דכתיב, כל הארץ מחללים בחלילים ותבקע הארץ לכל העם. אז מרוב השמחה שהיה שם בממלכת שלמה, בבניין בית המקדש השני, מה זה, באמת הארץ נבקעה, אין הכוונה באמת שהארץ נבקעה, אלא גוזמה הגזים. אמר רבי ינאי בר נחמני, אמר שמואל, בשלושה מקומות דיברו חכמים מלשון הווי, ולא אין תפוח, גפן ופרוכת. רבי ינאי אומר לא, המקומות שדיברו חכמים מלשון הווי זה באמת התפוח, באמת זה גוזמה. גפן זה עוד משהו שאנחנו נראה בהמשך, זה איזושהי גפן מיוחדת שהייתה בבית המקדש, אם תוכלו לראות פה בתמונה. היה פה, כאן, גפן מזהב, ואנחנו נראה שבאמת חכמים דיברו על זה בצורה מוגזמת. כאילו זה כל כך כבד ש300 כהנים זה. בכל אופן, וגם פרוכת, שגם טבילת הפרוכת צריכה 300 כהנים, אלה גוזמה. אבל לגבי השקו את התמיד בכוס של זהב, רבי שמואל אומר שזה לא גוזמה. להפוקי מדרבה, דתנן, השקו את התמיד בכוס של זהב, ואמר רבה גוזמה, כמה שמלן, למרות שרב אמר על זה שזה גוזמה, כמה שמלן, בא להשמיע אותנו, בא ללמד אותנו, רבי ינאי בשם שמואל, רבי ינאי בשם שמואל, הנאין, האתם לו, אין עניות במקום השירות. זאת אומרת, באמת, לגבי תפוח, גפן ופרוכת, באמת שם באמת זה לשון של גוזמה, אבל לגבי התמיד זה לא לשון של גוזמה, באמת היו משקיעים את התמיד בכוס של זהב, כי אין עניות במקום השירות, אתה נמצא בבית המקדש, לא נגיד בעניות. אנחנו עומדים פה, יישר כוח לכל מי שיחזיק.